בר יונה, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, שהגענו לכאן בהזמנת המשפחה היקרה, ראשית להודות למשפחה היקרה שהזמינה אותנו לפה, לזכות את הרבים, שזה מצווה ענקית, וכל מי שנמצא בשיעור הזה זוכה לשמוע דברי תורה, מה שבדור הזה לצערנו הרבה אנשים לא רוצים שישמע דברי תורה, אבל השתבח שמו לעד שיש עוד אנשים טובים שאוהבים תורה, אוהבים את המצוות, אוהבים את אוהבים את השיעורי תורה, אוהבים את הרבנים, אוהבים את האברכים, והשתבח שמו לעד שהגענו לכאן. ואני רוצה להגיד לכם שאני פותח בדברים קצת לא קלים, כי בימים האחרונים אנחנו מוזמנים בעיקר, לצערי אני אומר את זה, לסוכות אבלים ולהזכרות של אנשים צעירים שנפטרים. הרב שלי אמר לי, הרב רונן שאולוב אמר לי, שיש כמו בכל זמן סוכות אבלים, אבל בזמן האחרון לצערי הרב, וגם לפני יומיים הייתי במושב אזורים ליד טבריה, וגם שם בחור צעיר לצערנו הרב, שגם הוא נפטר בערב חג שבועות, השם ירחם, דברים איומים ונוראים. ונתחיל בזה שכל דברי התורה שנגיד עכשיו יהיו לעילו נשמת רואל דסלה ז"ל, זיכרונו לברכה, בן אסרשס, זיכרונה לברכה. קהל קדוש, רק אתמול היה עוד תאונה עם שני אחים, וזה מזכיר לנו את העבר הרחוק. לא רחוק מכאן, שני אחים על אופנוע, אחד מהם נהרג, אחד במצב אנוש. שניהם היו בדרך להתנדבות בתאונה. הם שני מתנדבים של מד"א, איחוד הצלה, והם היו בדרך לתאונה, והם בעצמם עברו תאונה. השם ירחם. למה אני אומר לכם את כל הדברים האלה, ודווקא אני מתחיל מהדבר הקשה הזה? כי גם בחורה אצלנו מהעיר, בראשון לציון, ילדה בת 16, גם היא נהרגה בתאונת אופנוע. אני רוצה להגיד לכם משהו, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד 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 קשה, ולא פשוטה בכלל בכלל. ואני יכול עוד להמשיך ולדבר על זה, אבל אחד הדברים שאני רוצה כן לבוא ולדבר עליו, וזה הדבר שאני חושב שהכי מתבקש לבוא ולדבר עליו בזמן האחרון, זה החברה הזאת, היא החברה הרעה שלוקחת את האדם לשאול תחתית, וכבר הקדים אותנו הרמב״ם הקדוש בהלכות דעות, שהוא כתב, דרך בריאתו של האדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחרי רעיו וחבריו ונועה כמנהג אנשי מידתו. אומר הרמב״ם, יש בריאה שנקראת האדם, ויש בו כוח למשוך אנשים אחרים אחריו. זאת אומרת, אם בן אדם עכשיו היה נורמטיבי לחלוטין, ואני אתן לכם כמה דוגמאות במהלך השיעור, בן אדם נורמטיבי לחלוטין, אבל הוא נמצא בחבורה של נרקומנים, אחרי לא מעט הרבה זמן יעבור, גם אם הוא בא מבית נפלא, ובית טוב, ובית מקסים, ובית עם מידות טובות, וערכים, ואפילו בית של יראת שמיים, אם הוא נמצא עם האנשים האלה, בסוף הוא יהפוך להיות נרקומן. בן אדם שחז ושלום היה לא קשור בכלל לעולם האימורים, וגם לזה אני אתן דוגמה במהלך השיעור, בכלל לא קשור, אין לו קשר לעולם הזה, הוא לא יודע מה זה אס, הוא לא יודע מה זה קינג, הוא לא יודע מה זה כלום, אבל הוא התחיל להיות בחבורה של אנשים שיודעים בדיוק מה זה, אומר הרמב״ם, לא יעבור הרבה זמן, והוא יגיד להם, תנו לי ג'טונים, בואו קחו אותי גם, אני גם רוצה. לא יעבור הרבה זמן. למה? אומר הרמב״ם, שמנהג האדם ודרך בריאתו להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחרי רעיו וחבריו. איפה שאתה תהיה, כמו שתמיד אומרים, איפה שתהיה, תגיד לי מי חברים שלך, אני אגיד לך מי, מי אתה. אם אתה יושב בקבוצה של אנשים פוחזים, סופך שתהיה פוחז כמוהם. למה? אומר הרמב״ם, כי אדם נמשך אחרי רעיו וחבריו, לא יעזור כלום.
ואני אומר את זה פה לכל אנשים, יש לך חברות שחס ושלום לא עלינו, אני בטוח שכולם כאן צדיקות, כשרות, תאורות. יש לך חברות שאת לא כזאת, והן יוצאות למועדונים, והן שותפות לכל האפליקציות האלה, שהורידו את כל העם הזה חס ושלום לשאול תחתית. אם יש להם את הדברים האלה, קודם כל הצעה שלי להתרחק מהם. אבל הרב, אני מכירה אותם מגיל 12, נכון? אבל החברה הזאת יכולה להביא אותך לאבדון שאי אפשר לצאת ממנו. למה? בסוף את תימשכי אחריה. בסוף היא תיקח אותך למקומות האלה. חברה, שתיים, שלוש, עם כל הדברים האלה, עם האינסטגרם, עם הטיק טוק, עם הדברים האלה, בסוף היא גם תרצה להיות כזאת. למה? דרך של האדם, הבריאה שלו, נמשך אחרי אנשי עירו. אומר הרמב״ם, וכן אם היה במדינה שמנהגותיה רעים, כל המדינה עושה מעשים רעים, ואין, אי אפשר להיחלץ מזה, אומר הרמב״ם, ילך למקום אחר, שיש שם אנשים צדיקים ונוהגים בדרך טובים, ואם היו כל המדינות כאלה, ילך למדבר. למה? תדעו לכם, בן אדם שנמצא בחברה רעה, והוא בן אדם טוב, והוא בן אדם מקסים, אומר הרמב״ם, והבאתי את זה מהגמרא הקדושה, תכף נקרא אותה. הוא לא אומר את זה, אבל הרמב״ם הוא לא... הוא לא מציין את המקורות שלו אף פעם, אבל רק משם אפשר להביא את זה. דוד המלך אומר, תחילת ספר תהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. אשרי מה? האיש. יש אנשים שאיבדו כבר את הצלם הזה שנקרא איש. למה? הם התחילו ללכת עם אנשים שהאנשים האלה הובילו אותם לשאול תחתית. בוא תיקח שחטה, זה כלום, זה שנייה, זה רגע. הנה אחי, היה איתי בדרך לפה. כמה זמן דיברנו עם הבחור ההוא? 25 דקות. השם עדי, הוא אומר לי, בחיים לא נגעתי בסמים, אף פעם, בחיים שלי, בחיים, הוא התלבש לי בדיוק על השיעור הזה. רק יום אחד איזה חבר אמר לי, בוא תנסה, תראה, זה יעשה לך טוב. זה יעשה לך הרגשה טובה. רבנו, מאה שלקחתי, איך הוא אמר? שחטה אחת, נהרסו לי החיים. אמרתי, מה יכול להיות משחטה אחת? מה יכול להיות? אמרתי לעצמי. הוא אומר לי, זה הביא אותי למקום של השאול, של השאול של התחתית. נגעת, נסעת. מה הוביל אותו לזה? החברה הרעה שהוא נמצא בה. אומר דוד המלך, מי שרוצה להיות איש, מי שרוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, כי אם בתורת השם חפצו, אם אתה רוצה לקדוש ברוך הוא, תתרחק מאנשים שיכולים להביא אותך לחברה רעה. לפיכך, צריך אדם להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים תמיד, כדי שילמוד תורה ממעשיהם ויתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך, כדי שלא ילמד מעשיהם. ועל זה שלמה המלך אמר, הולכת חכמים יחכם, רואה כצילים, כסילים ירוע. מי שהולך אצל חכמים, בסוף יחכם. הנה תראו פה, בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. יש דברים שיצא גם טוב מהקורונה. תראו, כבוד הרב סופר פה, והרבנית, השם ישמור אותם, וייתן להם חיים טובים וארוכים. תראו איזה זיכוי הרבים פה. ממה? מזה שאי אפשר להתפלל בבית כנסת. מה עשו? מהבית שלהם בית כנסת, מהבניין בית כנסת. וכל יום שיעורי תורה, וסעודות ראש חודש, ותהילים לילדים, ותפילות כל יום. למה? הולכת חכמים, אם תלך ליד החכמים, אתה תחכם. ורואה כסילים, מישהו הולך ליד האנשים הכסילים, מה יקרה לו? יהיה רוע. יהיה לו רע. ומה זה אנשים הכסילים? תכף אנחנו נלמד את זה. אני אגיד לכם משהו, לפעמים, אני מכיר הרבה דרשנים, מגיעים לשיעורים ולוקחים איזה נושא חשוב, למגר תופעה מכוערת מאוד. אני אגיד לכם מה לי אמרו, כן? אמרו לי, כבוד הרב, לפעמים אתה קיצוני, אתה קצת מקצין בדברים שלך, באמירות שלך, אתה קצת הולך רחוק. אני רוצה להגיד לכם תכף משהו. שאני שמח שיש פה בחורים צעירים שיושבים ואפילו צעירים מאוד ושומעים אותי, ויש פה הורים לילדים ששומעים אותי, ויש פה גם סבים ששומעים אותי,
כי זה בדיוק השיעור הנכון לדבר על הדברים האלה. אני אמרתי את זה בשיעור בדימונה לפני חודש. הייתי בשיעור, הוזמנתי לברית יצחק ואמרתי להם, רבותיי, אחרי כל הדברים ששמעתי בחודש האחרון, ילד שעובר חרם בבית ספר, לא לשלוח אותו לבית ספר. אם התורה אמרה שפיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, דוחה את השבת, פיקוח נפש. ספק פיקוח נפש, דוחה את אלגברה. דוחה את אנגלית. דוחה את היסטוריה. דוחה את זה. לא לשלוח אותו לבית ספר. למה? סליחה שאני אומר את זה. אין לי דרך אחרת לתאר את זה. אין לי פשוט. זה הדבר הכי כואב שאתם יכולים לשמוע היום. יש לנו רוצחים חדשים בדור. רבנו, מה אתה מקצין? למה אתה מקצין ככה? אני יכול להגיד לכל מי שאני מקצין, לשלוח אותו לאבא של, אבא של נתנאל זיו, ילד שהתאבד, ויגיד שאברהם זה שעומד פה ודורש שילדים אחרים רצחו לו את הילד. אמא של דוד אל מזרחי, בן 15 שהתאבד. אמא של אלרועי בן שבת, ב-13 שהתאבד. אבא ואמא של איתם, בן 10 שהתאבד. אני יכול לשלוח אותו אליהם ולהגיד שלא רצחו לי. בואו, אני אשלח אתכם אליהם, כל מי שחושב שאני איזה קיצוני. החברה הרעה יכולה לגרום לבן אדם לזרוק את עצמו, לאבד את עצמו. אתם רואים שהילד שלכם, איך אמר ההוא בוועדת החינוך שבכנסת? הייתה שם איזה אמא אחת ששיתפה, ועדת חינוך הביאו את כל ההורים, ישיבת חירום. על מה? היא אומרת, הבן שלי התאבד לפני 3 שנים, בגלל אלימות חברתית שהוא חווה. אנשים, תחשבו לפני שאתם פוגעים באחר. מילים יכולות להרוג. מילים יכולות להוריד את הבן אדם לשאול תחתית, לא להעלות אותו יותר. זה יכול לקרוא בוואטסאפ, זה יכול לקרוא בקבוצות, זה יכול לקרוא בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, להוריד בן אדם להרוג אותו. שימו לב עם מי הילדים שלכם יושבים, עם מי הם הולכים, מתי, איפה. למה, איך הוא קרא להם? הוא אמר, יש ילדים שנקראים ילדים שקופים, לא רואים אותם. לא, רוב ההורים ששאלו אותם, מה קרה, איך זה קרה, מי היה, מה היה, שמעתם, ראיתם? רובם אמרו שלא, הם לא שמו לב. כי ילד שעובר חרם הוא נהיה שקוף. הוא נהיה דברים שיכולים לפגוע בו, זה כבר לא פוגע בו. רק אצל החברה החילונית, תקבוע את הדבר כזה. בוא תראה לי בצפר חרדי, דתי, תראה לי אחד שעזור עם חרם. אני מסכים איתך חצי. למה? נגיד לך למה. אני שאלתי שהכנתי את השיעור הזה אז לדימונה, 2 ראשי ישיבות. שאלתי אותם, עשיתי... שאלתי דבר כזה, יכול להיות שהיה בישיבה חרם על ילד מסוים? שאלתי אברכים שהם היו בני ישיבה, אני לא זכיתי ללמוד, אבל שאלתי אותם, עברתם חרם? עשו פעם על ילד חרם? אמרו לי לא, אין דברים כאלה. ואמר לי ראש ישיבה אחד, אמר לי תקשיב, ואם זיהינו חרם בילד, ישר העפנו אותו. למה? יש לו ניצוצות של קורח. ככה הוא אמר לי. ילד שעושה חרם על ילד אחר או חבורה, אני לא רוצה להגיד לך אחד הילדים פה מה הוא עבר, קשרו אותו לספסל ועשו עליו את הצרכים שלהם. השפילו אותו עד אפר, הרסו לו את החיים. אני אומר לך, התחננתי לפני אחד מראשי המועצות. אמרתי, תן לי להעביר פעם בשבוע, באיזה בית ספר שאתה תבחר. אני לא אבוא ככה, אני אבוא עם טרנינג, עם כובע קסקט, לא? לא יזהו אותי שאני זה, באמת. שלא יגידו, הדתה, הדתה, פעם בשבוע. מי שעבר פה חרם, בקהל שפה יושב, אני רואה על הפנים שלו, את הדמעות שהוא מנגב, את הדברים שהוא... אני רואה, תאמינו לי שאני רואה. אני רק אומר לכם, התחננתי אליו, כיבוד הורים, פעם בשבוע. לא כל יום, פעם בשבוע. לכו תראו איך נראו, איך נראה מערכת שעות של תלמוד תורה ושל בנות יעקב, ולכו תראו איך נראה
מה חשוב להם? ללמד מגדרי, חינוך מגדרי עכשיו. אם אני אראה לכם, אוי ואבוי, אם היה עובר של הממשלה הקודמת, אוי ואבוי! מה הם רצו לעשות לילדים שלנו? שלנו, אני אומר גם שלי. אני צריך להסביר לבת שלי הקטנה, קטנה, בת שש. היא שואלת אותי, אבא, מה זה הדגלים האלה? זה הדגלים של החופש הגדול כפרה, תכף מגיע החופש הגדול. זה הדגלים של החופש הגדול, זה מה שאני אומר לה. חודש לפני, דגלים. חג שבועות, אין דגלים. פסח, אין דגלים. ראש השנה, אין דגלים. היום יש לך בירושלים. היום עם בירושלים. זה מה שרוצים להחדיר לנו לילדים. ואם הילדים של מישהו יושב פה בבת הספר האלה, תדעו לכם, הילדים שלכם בסכנת הכחדה. לא הם, היהדות שלהם. שזה יותר גרוע מהכל. תגידו אותי קיצוני, אין לי בעל לקבל את זה. שנייה רגע, ספקתי את זה בשיעור קודם, אין לי בעיה. אני אומר לכם, כל מי שאמר לי עד היום שאני קיצוני, בין אם זה אנשים מהמשפחה הרחוקה, הקרובה, בין אם זה חברים טובים שבאו אליי, פתאום הם מתקשרים אליי ואומרים לי, תקשיב, אחיינית שלי ככה, אתה יכול לדבר איתה, שומע את השיעורים שלך, בדודה שלי ככה, אתה יכול לדבר... מה קרה? אמרת שאני קיצוני, לא? זה לא אני קיצוני. זה החברה שלנו הפכה אותנו להיות כאלה קיצוניים בדבר הכי גרוב. ושאתה מדבר נורמלי, אתה קיצוני. אתה לא נורמלי. אתה לא נורמלי. אם אתה אומר למישהו עכשיו, צדיק שלי, חבל על הכסף שלך, הימורים, עזוב רבנו, כולם כאלה היום, עזוב, נו באמת, מה אתה עכשיו, מה אתה, המתייפייף לי, עזוב. אומר שלמה המלך, הולכת חכמים יחכם, רואה כסילים, ירוע. הולכת חכמים יחכם, מי שהולכת על אנשים חכמים, רואה כסילים ירוע. מי שהולכת על אנשים כשהם כסילים, טיפשים, יהיה לו רע. איזה בחור אחד לפני שלוש שנים, תקשיבו טוב למעשה הזה. שלוש שנים, מדבר איתי. אומר לי, תקשיב, לא משנה מאיפה, לא משנה כלום, שאני לא ארמוז, שלא ידעו, שלא שום דבר. מבטיח לכם שאתם תהיו באלה מהסיפור הזה. אומר לי, משפחה נורמטיבית, ננשוי לאישה, שני ילדים. חברים שלי שכנעו אותי, רבנו, לא רציתי, השמד, לא רציתי. בוא איתנו טיול, שבועיים, תאילנד. לא חודש, שבועיים רק. לא, וזה אשתי, זה לא מצא חן בעיניה, לא זה. בחור שהוא מסורתי, לא עכשיו איזה חילוני ש... כן, מישהו שהוא רחוק. בחור מסורתי. לא רוצה, כן רוצה, תבוא פעם בחיים, בוא נשתחרר קצת, בוא זה, עובדים כל השבוע. אשתי מה את אומרת, לא נראה לי וזה, אני יודעת שאתה בעלי, אני סומכת עליך, אתה נאמן, אתה טוב, אתה... אין עליך. תקשיבו טוב, שכנעו אותו החברים בסוף. ארבעה חברים הוא החמישי, כולם טסו לתאילנד, כולם. מגיעים למחוז הזה שם, הקופיפי, מתחילים, כל אחד, זה קונה, זה קונה את המתנות, זה קונה יום, יומיים, הכל טוב, טיולים. יש משהו שנקרא שם פולמון, פולמון, יש כזה דבר, איזה מסיבה, ירח, פולמון כזה ירח מלא, יש איזה מסיבה כזאת, ככה הוא הסביר לי. כאילו שאני מבין בזה משהו, בהשתבח שמו שלא הייתי שם, גם שהייתי רחוק, לא הייתי שם, ברוך השם. והוא מסביר, הוא אומר לי ככה, תקשיב רבנו, התעוררתי בחוף אחרי כל הלילה שהייתי ואני בקושי זוכר מה עשיתי. באו חברים שלי, אמרו לי, תקשיב, בוא נלך לאיזה יכטה. יש פה יכטה עכשיו עוברת, היא חוצה את החוף, בוא נעלה עליה. לא, וזה, יש לי מחלת ים, ניסה לשכנע אותם, לא עבד לו. הוא כבר הבין שעבר עליו משהו לא בסדר, תכף תבינו מה קורה. הוא עלה בסוף איתם על הספינה, ועם היכטה גם בא איזה שכטה. ועוד ועוד משהו, ועוד כוסית, ועוד זה, ועוד פה. אתה רוצה אולי נעשה, נביא לך איזה מישהי ככה שתעשה לך זה וזה, לא, לא, מה פתאום, רק אשתי, רק אשתי, רק אשתי. אז זה כבר ביחטה, זה כבר עוד שחטה אחת, זה כבר עוד משהו, זה כבר עוד זה, והבן אדם נאבד לגמרי. אתם כבר מצליחים לתאר לכם מה היה בכל הסיפור הזה, וכל מה שקרה, וכל מה שזה. נגמר הטיול, נגמר הכיף, נגמר הפן. הוא חזר לארץ, הוא אומר לי, שלושה ימים אני לא מפסיק להכיר, רבנו, שלושה ימים, שלושה לילות. אשתי לא מבינה, השתנה לי הצבע בגוף. הלכתי, עשיתי בדיקות, גיליתי שנדבקתי במחלת האיידס בתאילנד. פעם אחת!
התחלקות אחת, התחלק כל החיים. ואיך זה קרה לו? החברה המקולקלת הרעה שהוא היה בה. הולכת חכמים יחכם, רואה כסילים, יהיה רוע. יהיה לו רע! הוא כבר התגרש, אתם מבינים שאף אחת לא יכולה להיות איתו יותר, כי הוא נשא של המחלה הזאת. אתם לא מאמינים, ואני רוצה להגיד לכם משהו, הדברים האלה קורים כל יום. אדם נמשך אחרי אנשי עירו, הוא בריאה. הוא נמשך אחרי מי שמדבר, אחרי אנשי מדינתו, הוא נמשך. היא נמשכת לדברים האלה. יש איזה בחור אחד מהדרום, מדרום הארץ. לא רוצה להגיד לא רוצה להגיד באיזה מקום, באיזה זה, כדי שאנשים לא ייפגעו אחרי זה. הוא מספר לי, תקשיבו טוב מה הוא מספר לי. בחור שרחוק לגמרי, לגמרי, לגמרי מכל מה שקשור לאימורים. רחוק לגמרי. יום אחד, יום פורים. שומע שמעון צדיק? יום אחד, יום פורים. שהפכו את היום הקדוש, יום הכי קדוש כמעט, יום של קדושה שמאדם יכול לקבל, שיכולים לחפר לו האבונות רק מזה שהוא שמח, רק מזה שהוא מאושר. יום כזה, יום אחד כזה. אמר לו החבר, בוא איתי טיול. אמר לו, לאן? אמר לו, פה למושב פלוני, הם עושים שם, יושבים שם כל הלילה. כל הלילה האברכים יושבים, לומדים תורה בלילה הזה, ויש אנשים כל הלילה הולכים ומשחקים בכל מיני משחקים. והוא אמר לו, בוא. בסוף השתכנע, הלך איתו. ראה שם, לא הבין מה קורה. מה הוא ראה שם? רק גלגל שמסתובב. גלגל כזה שמסתובב. הוא רואה מלא אנשים, מלא כספים שאנשים מרוויחים. הוא הסביר לו, יש אדום ויש שחור. שמת פה, יצא כפול. שמת פה, יצא כפול. אמר לו, נחמד. שם 100, שם 200, שם. וואלה, מרוויח. דעו לכם, הכללה הכי גדולה שיכולה להיות לבן אדם באימורים, שהוא מרוויח. שהוא מפסיד, השם אוהב אותו. שהוא מרוויח, אין כללה יותר גדולה מזה שהשם קילל אותו. אין. זו הכללה הכי גדולה. הכללה. הוא מתפלל לשתי אסים, ככה איך הרב שלי אומר, שתי אסים, בבקשה השם, אני אביא... אני אביא, אני אתרום צדקות, אני אחזיק אברכים, רק תן לי שתי אסים. חמור! תקשיבו טוב! עוד פעם, הפסיד. 10,000, 20,000, מפסיד כסף! זה שלושה ימים, רבנו, זה לא יום אחד, זה שלושה ימים של... אתה יודע, שלושה ימים כאלה. התחילו להלוות לו. אשתו, אחרי חודש ימים, נכנסת לבנק, רואה שהרבע מיליון שקל שהם חסכו לבת שלהם לחתונה, נעלמו. שואלת הבעל, מה, איפה זה הלך? התחיל לפקוט לה, התחיל זה. הלך לך הכסף של הבת שלך, של החתונה? 30 שנה אתה שם כסף, שם כל חודש כסף. ומה קרה בסוף? מי עשה לך את זה? החבר. זה לא חבר, זה חרב. תסתכלו טוב. מי האנשים שסביבכם? מי האנשים האלה שהולכים ותסתכלו טוב? זה האנשים שיכולים לקחת אתכם או לגן עדן או לגיהנום. או לעולם הבא, סליחה? הדבר העיקרי ביותר, שזה מההתחלה שהילד קטן, אם ההורים יתחילו לעקוב אחרי הילדים מה הם עושים, אז הם יכולים לגדל את הילדים שצריך. צודק. ברגע שההורים לא אכפת להם והילדים הולכים, איך קוראים לך? שם טוב. שם טוב, צדיק, תקשיב. היום יש דבר שנקרא כזה מכירת חיסול. מה זה מכירת חיסול? תקשיבו טוב. יש אנשים שבגלל ההתמכרויות שלהם, הם מכרו את כל המשפחה שלהם. יש בן אדם, יש אישה, שאני דיברתי איתה באופן אישי. ואמרתי לה, תקשיבי, הוא הולך להתגרש ממך. תמחקי את האינסטגרם. תעשי לעצמך טובה לחיים. תמחקי את כל הדברים האלה.
את הולכת לבית המשפחה. לא, רבנו, אני... אתה לא יודע, אני לא יודעת אם אתה יודע את זה, אני אושייה, אני זה, אני פה, אני איזה קושייה, אני... את מטורפת? לא, רבנו, זה גם כ... הוא לא רוצה אבל הבעל שלך, זה מפריע לו שכולם רואים אותך. היא מכרה את המשפחה שלה במכירת חיסול בשביל... אני לא יכולה להיפטר מההתמכרות הזאת. אנשים לפעמים, רבותיי, מתבלבלים, הורסים את החיים שלהם. אני מכיר מישהו שסיפר לי, אמר לי, הבעל הבית שלי, יש לו, תקשיבו טוב, 30 זוגות של אופנוע. 30 זוגות. אופנוע, יש לו אופנועים. 30. 30! כל פעם הוא קונה, הוא מוכר, הוא זה, הוא אוהב את זה, הוא משוגע על זה, זה כבר נהיה משהו לא נורמלי. מה הוא מספר לי? אשתו אומרת לו, זהו אני האופנוע. אתה לא נורמלי כבר נהיית, תראה. עזוב שאני מפחד את כל יום שאתה נוהג על זה. אבל תראה, אתה כבר הבאת את זה לתוכל לנו הביתה, תראה מה עשית, הוא בנה שטח של חנייה גדול, שם שם את כל האופנועים, אתה משוגע? תבינו, אנשים מוכרים, מוכרים את המשפחה שלהם בגלל הדברים שהם מכורים אליהם. טוב, לך לטיפול. לא, אני לא רוצה. סימן שאתה לא רוצה לצאת מזה. למה טוב לך להישאר בזה? טוב לך להישאר באזור הנוחות הזה. צא מזה! אתם יודעים למה היא הלכה האושייה ולמה הוא עם האופנועים? כי הוא הסתובב עם אנשים כאלה. שאלו את רבי אליעזר בגמרא, רבנו, רבנו, למדנו אורחות חיים. גמרא בסכת ברכות. מה אנחנו צריכים לעשות? אמר, תושיבו את הילדים שלכם הקטנים על ברכיים של תלמידי חכמים. שהם ישמעו תורה שהם מדברים. אבל הם לא מבינים כלום! נכון. אבל הנשמה שלהם מבינה, ככה כותב הבן יהוידע, הבן איש חי. הם לא מבינים, אבל הנשמה שלהם מבינה. תנא באבות, אבי יהושע. אשרי יולדתו כתוב. למה? אמא שלו בגיל חודש הביאה את העגלה, שמה אותה בכולל והלכה. כל פעם היא רק חזרה להאכיל אותו, החליפה לו, חזרה, עשה... מה? הוא לא מבין כלום אבל. נכון, לא מבין כלום. אבל אני רוצה שהילד שלי יהיה בן תורה. הולכת חכמים, יחכם. איפה שאתה שם את הילד שלך, שם הוא יחכם. ורואה כסילים, מה הוא? ירוע. רבותיי, קהל קדוש, המסר הזה שבאתי אליכם היום, בשם המשפחה היקרה, בשם רואל זיכרונו לברכה, שהוא כבר לא פה איתנו היום, אבל ככה העבירו לי דרך הוואטסאפ של הארגון, קצת דברים עליו, שהוא כל כך היה אוהב לעזור, למסור נפש על אנשים, היה נותן מעשרות, היה עוזר, היה יושב של אנשים, איך אחותו כתבה לי? יושב עם אנשים בכלא, לא בגללו, בגללם. היא אומרת לי, אני מעידה עליו שהוא היה איש טוב, שהוא היה איש מקסים, שהוא היה עוזר, שהוא היה תומך, שהוא היה... רבותיי, תקשיבו טוב, חסר אנשים כאלה היום. קשה למצוא אנשים שאוהבים תורה, שמכבדים תורה. תאהבו תורה. תשימו את הילדים שלכם בתורה, תזכרו מה אני אמרתי לכם, לא אני אמרתי לכם. אנחנו הולכים למדרון תלול. תראו מה קורה במדינות, אין כזה ימין ושמאל, יש מלחמת דת. אין כזה דבר, מי שיגיד לכם את זה היום הוא שקרן. רוצים לרמוס את התורה. רוצים לקחת לנו את התורה, התורה היפה הזאת, רוצים לקחת לנו אותה. רבותיי, התורה משנה אנשים. השיעורי תורה משנים אנשים. אני מכיר באופן אישי. מה אני מכיר? עזבו אני. הגמרא אומרת. יום אחד רבי יוחנן נכנס לתוך האגם לטבול. טובל, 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 פתאום רואה אותו מרחוק, לא פחות ולא יותר. ראש השודדים. רש לקיש, ראש השודדים רואה אותו. הוא היה כזה יפה, עם פאות כאלה ארוכות, כאלה יפות. הוא בא, נתן קפיצה, חשב זה אישה. קפץ לתוך המים. מסתובב אליו, וואי, אתה גבר? אתה גבר, אתה לא אישה בכלל. היופי שלך זה לנשים. אתה צריך ללכת, אתה לא יודע, אתה כזה יפה. אני חשבתי שאתה אישה. אמר לו, היופי שלי לנשים. נכון. אבל הכוח שלך זה לתורה. איך קפצת משם לפה?
בוא תסביר לי, איך קפצת את זה? זה הכוח של התאומה. אמר לו את אותו כוח, תן גם בתורה. אמר לו, רבי, מה לי ולתורה? אמר לו, אם אתה, ריש לקיש, תחזור בתשובה, אני מחתן אותך עם אחותי. אני מחתן אותך עם אחותי. זכור מה אמרתי לך. קבל על עצמך, קיבל עליו. אמר לו, עכשיו תקפוץ, כבר לא לוקח יותר. תש כוחו של ריש לקיש. מראש השודדים עשה אותו ראש האמוראים. מראש השודדים, גונב ארנקים, הולך עם נשים, עשה אותו ראש האמוראים. למה? למי הוא התחבר? חברה טובה. למי הוא התחבר? חברה טובה. מי זה היה? רבי יוחנן. עצם העובדה, אומר הבן יהוידע, שהוא רק התקרב אליו, כבר נתפס. כבר נתפס לו. למה? קיבל את הקדושה מרבי יוחנן. היה איתו ביחד בתוך המים. ואין לנו מים, אלא התורה. תשימו את הילדים שלכם, את האוהבים שלכם, במקומות של תורה. לא לקחת אותם לחברה רעה. כי החברה, אני אומר לכם את זה, לא כדי לקטרג. החברה מאוד רעה היום. בעשר דקות, בחורה שתמימה, שלא הייתה באף מקום, יכולה להיות במקום הכי גרוע בעולם. בעשר דקות בחור תמים, ילד טוב, מבית טוב, בית של תורה אפילו, יכול להיות במקום השם מרחם. ואני אומר לכם את זה במקום שהייתי גם שם, וברוך השם, התברך שמו שהיום אני פה. בעשר דקות אפשר ליפול לחברה רע. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, בדרך חטאים לא עמד, במושב לצים גם אף פעם לא ישב. כי אם בתורת השם חפצו, אתם הורים לילדים, רבותיי, תדעו לכם, ילד שלא לימדו אותו להגיד קדיש, האבא והאימא האלה מסכנים מאוד בעולם הבא. מאוד מסכנים. הכי מסכנים שאתם יכולים לחשוב. כי בעולם הבא רק הקדיש מדבר. רק הלימוד תורה של הילד, רק הצניעות של הילדה, רק את הברכות השם המבורך, שום דבר אחר לא. ואם לא תשימו אותם שמה ותחשבו שהעולם הזה זה הפקר, העולם הזה זה רק פרוסדור, אנחנו רק אוספים פה מצוות ומלקטים והולכים לשם. נגמר. שימו את הילדים שלכם במקום של תורה. במקום של תורה ומצוות ומעשים טובים. קהל הקדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מקווה שזה היה לעניין, שאף אחד לא נפגע, לא באתי לפגוע פה באף אחד. באתי להגיד את מה שהעיניים האלה רואות ומה האוזניים האלה שומעות כל יום, כמה פעמים ביום. ואני אומר לכם שאנחנו נמצאים בתקופה לא הכי טובה, אבל בעזרת השם, השם יגאל אותנו במהרה בימינו. וייתן לנו כוחות להמשיך ללמד, ללמוד בארץ ובעולם בעזרת השם. ותודה רבה למשפחה היקרה שהשקיעה מהממון שלה ומהזמן שלה, ורצתה שגם נבוא ונצלם את השיעור הזה ונעלה אותו ליוטיוב ונעלה אותו לכל הרשתות החברתיות שלנו, ושנזכה בעזרת השם שיראו את זה אלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם, ושזה יהיה לעילוי נשמת המנוח רואל בן אסרשש. רוח השם תניחנו בגן עדן, הוא וכל מיני שלחובים עמו. יקרא לחמים והסליחות וכן יהיה עצמנו אמר אמן. קהל הקדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, כמו שהזמינה פה המשפחה היקרה, אם זה פה, אם זה בבית, אפשר לעשות את זה ב-052-977-1033. אני עוד פעם חוזר, 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה לכם. ירבו שמחות טובות בישראל. תודה רבה לכם ששמעתם אותי, אני מעריך את זה מאוד. מי ייתן וניפגש רק בשמחות טובות, ישועות ונחמות, ונזכה לביאת הגואל במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.